תקשיבו, אירוע בחוות הלל הוא פשוט אירוע בליגה אחרת. בת מצווה, יום הולדת, מסיבה, או כל אירוע שתרצו, אצלנו זה פשוט יוצא מדהים. דמיינו לעצמכם מקום בטבע, אווירה כפרית, מטע זיתים מול העיניים, אוהל בדואי, אותנטי ומיוחד שמשדרג כל אירוע. אם זה לאזור ההתכנסות, לכינוחים, אולי לאיזושהי סדנה או הרצאה קצרה במהלך האירוע, או פשוט לרבוץ בכיף. במיוחד שלנו חבר'ה, זה הסוסים המדהימים שלנו שמלווים את האירוע. הם תמיד ברקע לצילומים מרהיבים, אבל לא רק. בכל אירוע, המומחים שלכם אוכלים על הסוסים ויוצאים עם חוויה אחרת מהאירוע. ילד יום ההולדת או נערת בת המצווה במופע רכיבה שמשאיר את כולם המומים. עם הרבה חזרות, כן? הרבה חזרות. וכמובן, קטרינג לפי בחירתכם, מוזיקה טובה והכל בהתאם לרצונות ולחלומות שלכם. אירוע בחוות הלל מבטיח לאורחים שלכם חוויה שאף אחד לא ישכח. גם למבוגרים, סבים, סבתות, כולם מתמגנטים לסוסים כמו ילדים. לנו עוד לא יצא לפגוש אדם אחד שנשאר אדיש לסוס. זה תמיד וואו אחד גדול. ההבטחה שלי על האירוע שלכם כאן בחוות הלל לא יפסיקו לדבר. אז איזה אירוע אתם סוגרים בחווה? דברו איתנו. אל תרשו שהאירוע המיוחד שלכם יתמסמס, אה?